Que hola gata, que hola omega, and this how we gonna do it. Dale. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. בימי הקיץ החמים, כדורגל חופים הפך לפעילות המרכזית בחוף פולג. הראשון שלקח יוזמה ופעל למען קידום והתפתחות הענף היה מנכ"ל הליגה הישראלית לכדורגל חופים דודי מור. אני מנכ"ל הליגה הישראלית לכדורגל חופים ובעל הזיכיון מההתאחדות ומפיפה. חיפשנו באמת חוף מתאים לפעילות בכל רחבי הארץ, מאשקלון בדרום ועד חיפה בצפון, ותמיד רצינו לעשות בחוף פולג. עכשיו היה חיבור מצוין עם העירייה, שעיריית נתניה שנרתמה לפרויקט הזה, וביקשה מאיתנו לעשות את הפעילות פה בחוף פולג, ואנחנו לא מתחרטים על זה ולו לרגע. התחלנו בראשון ליוני 2007. וזו העונה השלישית כבר שהכדורגל חופים רץ בישראל. כמובן אנחנו מדברים על פעילות של ליגה ופעילות בינלאומית. במשחק הראשון הגיעו לנו, היה לנו צפי של 600-700 צופים, הגיעו בערך 3,000, והעירייה התעשתה, הזרימה עוד תקציב, ומאז הכל כבר היסטוריה. לפני הקמת הענף היו ניסיונות נקודתיים, והפעילות לא נעשתה בצורה מקצועית. מאז לקיחת היוזמה, כדורגל חופים הפך להיות ספורט בעל עוצמה ארצית ובינלאומית. ליגה כמובן ושני אירועים בינלאומיים, אחד זה גביע אירופה, והאירוע השני המרכזי, האירוע משחק נגד אלופת העולם ברזיל. ברזיל הגיעה לפה בטיסה ארוכה מריו דה ז'נרו, היו פה באצטדיון הזה שאתם רואים מסביבכם כ-5,000 צופים. היה אירוע מדהים, נבחרת ישראל הפסידה, כי ברזיל היא, למי שלא יודע, היא נבחרת בלתי מנוצחת כבר כמה שנים טובות, אף נבחרת בכדורגל חופים לא הצליחה לנצח את ברזיל, ולצערנו גם אנחנו, אבל עדיין היה אירוע מאוד מאוד מרשים. כדורגל חופים זהו ענף ספורט מאוד חשוב, ומתקיימים בו טורנירים וליגות. לפני כל משחק, השחקנים נערכים על מנת לנצח. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Mommy got an ass like a donkey with a monkey, look like King Kong. Welcome to the crib, 305, that's what it is with the women down here all the shit. They don't play games, they off the chain, and they love to do everything and anything, and they love to get it in, get it on all night. אנחנו קבוצה כזאת וברזיל מאילת. נשארנו בליגה שעה שעברה, ואנחנו מנסים גם נשאר בליגה. קבוצה תחתית. חלק מהשחקנים לוקחים זאת כפעילות מרכזית, וחלקם משלבים עם תחומים וענפי ספורט נוספים. מאז שאני מכיר את עצמי, אני כל היום עם הכדור, שיחקתי בנתניה 10 שנים ככה. מאז עברתי להפועל רעננה, אני לשחק בבוגרים, משם המשכתי להפועל רמת גן, סיימתי את העונה בהפועל רמת גן. ברוב שאני אוהב את הכדור, אז החלטתי לא ללכת לטיול לחו"ל, לא לטוס, לא כלום. פשוט להישאר פה בחוף, לשחק כדורגל חופים, כי זה הפאן, זה הכיף, אני אוהב ליהנות מהכדורגל. האם יש הכנסה בכדורגל חופים? האמת שיש כמה שחקנים שמרוויחים, אני בין השחקנים שמרוויחים כסף, אבל האמת שאני לא עושה את הכל בשביל הכסף, אני בא ליהנות. זה כדורגל שונה מהדשא, זה יותר לכיף, אנשים באים, נהנים לראות, זה אווירה של ים, זה כיף, יש ברות מסביב, יש הכל, יש הנאה. לכל משחק מגיעים אוהדים וצופים. חלקם מגיעים על הדרך, וחלקם הם חלק בלתי נפרד מכל משחק. אני באה כל יום שישי לחופים של נתניה, לחוף פולג. מי שמנצח הוא הכי חזק שצריך להיות. אם אני לא פה, אני זאתי שלמעשה מעודדת ואומרת, וצועקת עליהם, הם מצליחים. תצליחו, תעשו, ממש נותנת להם את הקונטרות האלה, ואמרתי, תעשו גולים, וזה יותר, באמת, אני חושבת שזה הולך. אז אחרי שהשתזפתם ויומט כה שיחקתם, תבואו לצפות בכדורגל חופים, ותעשו לעצמכם קיץ נעים. 1, 2, 3, 4